אנחנו נקרא את היום יום של כ"ז מנחם אב. אז הרבי כותב, דבר ראשון, שהיות שזה שבת, ושבת מברכים ראש חודש אלול, אז כמו כל שבת מברכים, אנחנו המנהג שהרבי הקודם הנהיג, שלהגיד את כל התהילים בבוקר, וגם לעשות התוועדות של שבת מברכים. אחרי זה, זה לא סתם שבת מברכים, זה שבת מברכים של חודש אלול. אז הרבי כותב שחודש אלול זה לא סתם עוד חודש, אלא זה חודש של חשבון, של חשבון. שכמו שבגשמיות, כי אני בעל עסק, כדי שיהיה העסק כדבוי וייתן רווח רב, אדם שרוצה להצליח בעסקים, צריך מזמן לזמן לעשות חשבון, ולתקן את כל החסרונות, הוא צריך לבדוק את עצמו. כך הוא גם בעבודה רוחנית, בעבודת השם יתברך. כל השנה, הנה כל ישראל עסוקים בתורה ומצוות, מידות טובות. אבל חודש אלול הוא חודש של חשבון. אשר כל אחד ואחד מישראל, כל יהודי, כל אחד ואחד לפי שיעור הדלי, כל אחד לפי היכולות שלו, הן היושב באוהל, אחד בחור ישיבה, הן בעל עסק, צריכים לעשות חשבון צדק בנפשם, כל אחד צריך לעשות את החשבון שלו, בכל אשר עבר עליהם במשך השנה, לבדוק את עצמו, ולידע המעלות בעבודתם ולחזקם, כל מה שהוא עשה טוב, לעשות את זה יותר חזק, שזה יהיה יותר, אם טוב טוב, יכול להיות יותר טוב, וגם את החסרונות שבהם, מה שלא בסדר, בעבודתם ולתקנם. ועל ידי ההכנה טובה זו, כשאדם מכין את עצמו בצורה נכונה, זוכים לשנה טובה ומתוקה, בגשמיות וברוחניות. פעם דיברנו, אני אעשה את זה בקיצור, פעם דיברנו שכשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו שנה טובה, השאלה היא מה הפירוש, מה אנחנו מתכוננים. אז התפקיד, ראש השנה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו תפקידים לשנה החדשה. כל שראש השנה, הקדוש ברוך הוא מחליט מה התפקידים, מה המשימות של העולם בשנה הבאה, ואחרי זה למי יהיה החיילים שלו, מי אלה שיעשו את העבודה. כל אחד מה התפקיד שלו בא. אז לפי המצב שאנחנו מכינים את עצמנו, ככה נקבל את המשימות הנכונות והמתאימות לכל אחד מאיתנו. בהלכה, אז יש שהתחל לדבר על הלכות צדקה, אז יש... בהלכה אומרת לעולם, אין, בן אדם אף פעם לא נהיה עני מלתת צדקה, ולא יוצא מזה את שום דבר רע. כמו שכתוב בפסוק, והיה מעשה הצדקה שלום. ובן אדם יתן לליבו, כשהוא מבקש פרנסה מהקדוש ברוך הוא, או כשהוא מבקש שהקדוש ברוך הוא ישמע את שעבתה, את כל אחד את הבעיות שלו, כך, הקדוש ברוך הוא, שנעשה אנחנו מידה כנגד מידה, כך ישמע האדם עצמו, שעבתם של עניים, ויתן לליבו, כי יש גלגל חוזר בעולם, וסוף אדם, שיכול להיות שחס ושלום יגיע גם למצב כזה. אז שיהיה לנו מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא שיתן לו רק טוב. וכמו שכתוב, הצדקה דוחה את כל הגזירות הקשות. צדקה תציל ממוות, מה שנקרא. וגם כן, איך שהחז"ל אומרים לנו, שצדקה יש לה את הדבר הזה שחז"ל מפרשים, וזה כתוב מפורש בפסוק, בחננו נא בזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, תבחן אותי, שתיתן צדקה עשר בשביל את אשר שכולנו יקבלו את העושר הרוחני והגשמי בכל העניינים. בתפילה אנחנו נחזור לקטע של וחרות עם הברית, אז הסברנו שחרות עם הברית זה כאילו הקדוש ברוך הוא קורד ברית עם אברהם אבינו, כי זה פה הסיפור, לתת את ארץ הכנעני החיטי והאמורי והפרזי והיבוסי והגירשי את זרעו, הכוונה היא לשבע המידות שעליהם אנחנו צריכים בעצם, כמובן שאני מקרא איתם בפשוטו, אבל יש לה הסבר עמוק יותר, כל אחד יש לו ארץ ישראל משלה, כמו שפעם הסברנו את הפירוש של רש"י על תחילת התורה,
שהוא שואל שם למה הקדוש ברוך הוא, למה התורה מתחילה בבראשית, בסיפור בריאת העולם. אז אמר רבי יצחק, והייתה התורה צריכה להתחיל אלה מהחודש הזה לכם. למה זה מתחיל בבראשית? כוח מעשיו יגיד לעמו ולתת להם נחלת גויים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן את העולם לגויים קודם, ואחרי זה ברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא גם כן את אומות העולם, ובאומות העולם יש גם בכל יהודי אומות העולם שבו, זה הצרכים צרכי העולם, כל אחד יש לו את ה... את הפרנסה שלו, את הבריאות שלו, את חיי העולם שלו. ובתוך זה הקדוש ברוך הוא רוצה שנכניס את הקדושה. וזה הנקודה שאנחנו פה בפסוק. אנחנו מדברים פה על בניין בית המקדש, וכל אחד בונה בית המקדש, כל אחד, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נמר, אלא בתוכם, בתוך כל יהודי ויהודי. אז כל יהודי בונה את בית המקדש בזה שהוא מכניס את הקדושה בכל השבע מידות שלו. עם המשך שנדבר עליו עם ירצה השם בשיעור הבא. בנושא של משיח וגאולה, אז איך יתחל לדבר אתמול, שבן אדם צריך לדעת שני דברים במשיח. הוא צריך לצפות למשיח, לחכות למשיח, וגם לחיות את המשיח. אבל... עם כל זה, הוא צריך לדעת גם כן שלצערנו, ירושלים עדיין אין שם את בית המקדש. אז אנחנו חיים, מכינים את עצמנו למשיח, חיים את המשיח, אבל עם כל זה, איך שהזכרנו אתמול, אתה חונה במקום מסוים, אתה נמצא במקום מסוים, תבנה שם בית המקדש, תבנה שם את המשכן מחדש, עד שנגיע ל... כשאמרנו אתמול, לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. אמן. אמן.